ביום שישי שחרר בית המשפט בחיפה עשרות מתפרעים ערבים שהתפרעו באקו, בגליל, בכל מיני מקומות, זרקו אבנים, בלוקים, מוטות, פצעו אנשים, כמעט הרגו מישהו, עד עכשיו נמצא בבית חולים. השופטים היו תירוצים טובים. לזה שמו במעצר בית, זה לא התכוון, זה צעיר, זה פה, זה שם. עשרות מתפרעים ערבים שחררו אותם בסיטונות. על השופטים האלה צריך לומר, דעו לכם, אתם אשמים בזה שאנשים נהרגים, שאנשים נרצחים, שאנשים נפגעים. כך אומר דוד המלך, עד מתי תשפטו עוול ופני רשעים תישאו סלע. התפקיד שלכם זה להציל את הנפגעים, לא להגן על הפורעים, אתם מפחדים מהם. שפטו דל ויתום, עני ורש הצדיקו, פלטו דל ואביון, מיד רשעים הצילו. אבל הם, השופטים, לא ידעו ולא יבינו, בחשכה התהלכו, יש להם כל מיני אג'נדות. וידעו לכם שאתם, כשאתם עושים את זה, אז תביאים אנרכיה לכל המדינה. על זה נאמר, ימותו כל מוסדי ארץ. אתם חושבים את עצמכם נעלים, עליונים, אני אמרתי אלוהים אתם, ובני עליון כולכם. דעו לכם, אתם בני אדם, אכן כאדם תמותון, ותבוא יום אחד למשפט לפני בית דין של מעלה. ואחד השרים תיפולו. אנחנו מתפעלים, אומרים ריבונו של עולם, כשיש כאלה שופטים גרועים, כאלה שופטים נכשלים, כאלה שופטים שממיתים מוסדי ארץ. קום האלוהים שופטה הארץ, כי אתה תנחל בכל הגויים. יהי רצון שנזכה למלאכת משפט מתוקנת, להשיב השופטינו כבר ראשונה, ויועצינו כבר תחילה, ולא שופטים שמגבים את המתפרעים, ולא מגינים על אלה שנפגעים.